יש לנו סוד לגלות. דקות מהעיר, מעבר לבטון, בשכונה קטנה, בראשון לציון, יש חווה. לטיול יצאנו, קלה נתמצאנו, על גבעת הדשא במערב. פה העבר מונצח, וגם מצמיח חיים חדשים. זה מקום נפלא, בית בטוח לאין ספור בעלי חיים, שמספקים לנו מזון, הרפתקאות, יופי וידידות. בתהלוכה נהדרת, אלף נמלים נשאו חגם. כאן ניתן לראות, לשמוע, להרגיש ולטעום את העונות חולפות. קפיצה קטנה מבניינים רבי קומות, ניתן להעיז לפגוש את הטבע מקרוב. כאן זה המשק. רוח שערה ונשבר ענה. אנחנו מציעים חוגים לפעוטות ובני נוער. ילדים לומדים לטפל בעדינות ויצורים קטנים, לעמוד עם ביטחון מול יצורים גדולים, ולנצל את השפע שהטבע מציע. הרפתקאות משותפות במשק מגבשות את הקבוצה ברמות שהעולם המתורבת אינו מסוגל. ניתן לעשות טיול בית ספר במשק, וגם לחגוג ימי הולדת. בזכות ההפתעות הבלתי צפויות שמאפיינות אותנו, מובטח לך אירוע מיוחד במינו. החווה נחה בשבת, אבל בואו לבקר אותנו בחול המועד או ביום העצמאות, או תקבעו איתנו מראש לכל יום אחר. בואו ליהנות עם המשפחה מחוויות חינוכיות ומרגשות. בואו לגלות את הסוד הכי שווה בראשון. המשק. חוויות של פעם ומחירים של פעם.